המושג החשוב ביותר לכל נער שרוצה להפוך להיות מולטי מיליונר עד גיל 30. מה שאני בעזרת השם מכוון אליו. אז המושג הזה נקרא רצון ראשוני מול רצון משני. ואם אתם תוכלו לשלוט במושג הזה, אתם תוכלו להשיג כל מה שרק תרצו. ואני אסביר. לנו כבני אדם יש רצונות ראשוניים ורצונות משניים. לדוגמה, הרצון הראשוני שלי הוא להיות בריא ועם שישיית קוביות, כמו מייקל לואיס. והרצון המשני הוא אכילת פיצות ומנצ'ים אל תוך הלילה הסוער. השתיהם הם בעצם רצונות שסותרים אחד את השנייה, אבל עדיין אנחנו עושים את שתיהם. ושזה נוגע לכסף, הרבה אנשים רוצים להיות עשירים, אבל לכאורה הם לא עושים את מה שהם צריכים לעשות. הם לא מוכנים לוותר על הרצונות המשניים שלהם. לדוגמה, במקום להישאר עד מאוחר ולעבוד על העסק, הם מעדיפים להישאר ולצפות טלוויזיה בנטפליקס. אז תבינו, אם תוכלו להרוג את התשוקות המשניות שלכם וללכת רק על הרצונות הראשוניים שלכם, אתם תהיו בלתי ניתנים לעצירה. אם אתם רוצים להמשיך להיות בלתי ניתנים לעצירה, אל תשכחו לעקוב אם אהבתם.